שלום, ברוכים הבאים. מה זה, מה הבאת לנו? זה הפתעה, בהמשך אני אראה לך. כזאת קופסה מזמן לא ראיתי. מעניין מה זה. מה שלומך? ברוך השם. תגדיר לי אותך ככה ב10 שניות. אני מוזיקאי יוצר. לעשות דו מינור, סול מינור. מוזיקאי יוצר, יש לי הרגשה שיש הרבה על מה לדבר איתך. יאללה, ניגש לפסיכו. שלום לכם צופים יקרים, אנחנו עם עוד תוכנית של בסלון של אמירן, והפעם אני זוכה לארח את המוזיקאי, היוצר, המקסים, צפריר יפרח. צפריר, ברוכים הבאים. מה שלומך? ברוך השם. שמח להיות כאן. תודה, ברוכים הבאים. בוא תספר לנו קצת על עצמך, בין כמה, מאיפה אתה, איפה החיידק התחיל, תן לנו קצת... אוקיי, אז אני צפריר, בן 30, גר בשדרות, שבדרום. זה כבר טוב. כן, לגמרי. אצלי החיידק האמת התחיל בגיל 7, פשוט ביקשתי מאבא שלי לקנות לי גיטרה. נסענו ביחד לקלזמר בבאר שבע. אין בשדרות קלזמר? לא, אין. זה מבחינתי היה כאילו מטורף. כאילו, כמעט לא ישנתי בלילה, חיכיתי שהוא ייקח אותי וזה. די, לבוא לראות את כל הכלים, לנגן. כן, נגיד, זה היה משהו ממש מיוחד. נסענו, קנה לי את הגיטרה, והוא גם קנה קלידים לעצמו, הוא מנגן כזה בקטנה. ואחר כך הוא, אתה יודע, אמרתי לו, אוקיי, תשמע, אני צריך עכשיו ללמוד. רשם אותי לקונסרבטוריון, וזהו, כאילו, משם, כל שבוע הייתי מחכה בעצם לשיעור גיטרה שיגיע, כדי ללמוד משהו חדש ולהתקדם. ועם הזמן הייתי לוקח את התווים של הגיטרה, שם אותם על הקלידים, והייתי מנגן את זה. ואז הייתי אומר, מה, זה אותו דבר. אז אמר, אבא, תראה, אני מנגנת גם את הקלידים. ככה זה התקדם. והאמת שהשיא היה זה שבגיל 16 אמרתי להורים שלי שאני רוצה אולפן, אני רוצה להקליט. זה הקטע שלי, אני רוצה להקליט וזה. ובאמת, הם הגשימו לי את החלום אז, הם בנו לי אולפן, ממש אולפן. בתוך הבית? בתוך הבית, אבל אולפן אמיתי. כאילו, אז זה לא היה כמו היום, שזה ממש אפשרי, מחשב וכרטיס קול וזה, ויש לך אולפן. אז ממש אולפן אמיתי, ולידינו יש את המכללה לסאונד של ספיר. המון הנדסאים באים ללמוד שם, אז כל המרצים בעצם היו באים ללמד אותי בבית. יפה. וככה בעצם שהתגייסתי לצבא. איפה התגייסת? הייתי ביחידה מיוחדת, בהנדסה קרבית. אוקיי. שהפעלתי שם רובוטים, כאילו, רכב שהוא נוסע לבד, שהוא נוסע כאילו בלי בן אדם. זה היחידה שהיו במנהרות, במלחמה האחרונה, בסבב האחרון? זה משהו מיוחד, זה פשוט רכב שהוא נוסע בלי אדם בפנים. זה הרכב הראשון בעולם האוטונומי, קראו לזה קרבם. אחרי זה שהתגייסתי הייתי בשירות קרבי, 1.5 שנה, ואז קרה סיפור מגניב. כאילו, מה שקרה בעצם, סיימתי את 1.5 שנה של הצבא, אני מגיע לאולפן שלי, אני יושב, אני אומר, וואו, אני בשדרות. כאילו, בסדר, אני לומד מוזיקה, כל הזמן הייתי לומד, הולך למורים פרטיים, נוסע לתל אביב, חוזר, כל הזמן לומד. אבל אמרתי, אוקיי, מה עכשיו אני עושה? אולפן שלי בשדרות. ומי יבוא לכאן, כאילו, ומה יהיה, כאילו? ואותו יום בא אליי איזה בחור שהוא כותב שירים ומלחין, הוא אומר לי, שמע, תקשיב, יש לי איזה שיר כאילו שקט במזרחית, אני רוצה שתעשה לי סקיצה. אז אמרתי לו, שמע, תקשיב, אני לא כזה מחובר לזה, אני יותר כאילו למדתי קלאסי וג'אז ופלמנקו וכל פעם משהו אחר. הוא אומר לי, מה, זה שיר שקט, מה זה משהו? אמרתי לו, טוב, בסדר. הוא בא, עשיתי לו סקיצה, ניגנתי על הפסנתר, כאילו, כתבתי את ההרמוניה, ניגנתי לו, הוא שר. אותו יום הוא אומר לי, טוב, תקשיב, אני בלילה הולך לפגוש את דודו אהרון. עכשיו, אז דודו אהרון היה זמר השנה. ואז אמרתי לו, הוא אומר לי, בוא איתי וזה. אמרתי לו, לא, תשמע, אני מתבייש, מה, כאילו, דודו אהרון הוא כוכב וזה, אתה רואה אותו רק יום העצמאות, שהוא בא לשדרות, אתה לא זה. הוא אומר לי, לא, תקשיב, תבוא איתי, בוא איתי, מה אכפת לך? יש לי רכב אאודי איתי, גג נפתח, אז אמרתי, טוב, ברכב כזה עוד לא נסעתי, יאללה, בוא ניסע. הגענו לשם, הוא שם לו את הדיסק, משמיע לו היה דיסק, כן? משמיע לו איזה 10 שירים, הוא אומר לו, תקשיב, אני אוהב את השיר הראשון, ואז הוא שואל אותי, כאילו, הוא אומר לו, מי ניגן פה? עושה לו, הנה הילד הזה. די. הייתי אז בן 19, ואז דודו אומר לי, שמע, יש לך משהו טוב בעיניים,
אני חייב לעזור לך. לא מכיר אותו, לא פגשתי אותו בחיים שלי וזה. ואמרתי לו, כן, תשמע, יש לי אולפן בשדרות, הוא אומר לי, תשמע, אני את כל העיבודים שלי עושה אצל יעקב למאי, אתה יודע מי זה? כן. טוב, הכל סבבה, ביי, הוא מוציא את הדיסק, הוא אומר לחבר שלי, תקשיב, לקחתי את השיר, עוד שבועיים האלבום יוצא, השיר שלך יוצא שם. חבר שלי כולו מבסוט, כל החיים שלו מנסה לכתוב, להביא למישהו, אתה יודע, מפורסם. והוא ממש כאילו מאושר, והוא אומר לי, ראית איך הוא נדלק עליך וזה, אמרתי לו, וואי, איזה יופי. עכשיו, אני לא מבין מה המשמעות של זה, כי אני לא בעולם הזה של הדברים האלה. של הכוכבים. כן, וגם לא מבין כאילו מה המשמעות של לכתוב שיר למישהו כזה וזה. אחרי היום שלישי, מסיים תפילת מנחה, בום, אני רואה איזה מספר, 5555. אמרתי, מה זה כאילו? טוב, אני עונה, אומר לי, מה קורה חמודי? תקשיב, זה דודו. אמרתי לו, וואלה, אומר לי, תקשיב, הייתי אצל יעקב למאי, הוא אמר לי, מי שעשה את הסקיצה, הוא צריך לעשות את העיבוד, וזה אמר. עכשיו, אני לא עשיתי עיבוד לאף אחד. כאילו, הייתי בן 19, כן? אין לי שום רזומה, אין לי כלום, הבן אדם זמר השנה, כאילו, אמרתי לו, שמע, תראה, אני מפחד, אני לא יודע, אני לא עשיתי... הוא אומר לי, לא, תקשיב, אני סומך עליו, היום יום שלישי הבא אני בא לשדרות. ככה. ואז באתי לאבא שלי, אני אומר לו, אבא, שמע, תקשיב, אתה לא מבין, דודו אהרון אומר לי שאני עושה לו שיר. ואבא שלי אומר לי, איזה דודו אהרון? אני אומר לו, אבא, תקשיב, רק אל תגיד לאף אחד, אם הוא לא יאהב ולא שלא יפדיחות, שאף אחד לא ידע. ובאותו זמן הכרתי מתופף את אבי אבידני. אבי. עכשיו אבי היה בחסידי, כאילו, הכרתי אותו מהחסידי. גם יש לי בני דודים שהם ממש כאילו בקטע החסידי וזה, אז גם... מי? היום הוא כבר עושה הגברה, קוראים לו רזיאל יפרח, וכל האחים שלו מנגנים בעצם. הטמפלט שלנו שהיה שהיינו קטנים, זה שכאילו הם היו מנגנים כל הזמן, באים, ואז אתה יודע, ואז ככה גם אני מכיר אותך, בקיצור אני מכיר את כל העולם החסידי ממש טוב. וכל הזמן היינו, כאילו, הם היו, אתה יודע, היינו מסתכלים ורואים, ואומרים לי, תשמע, זה עכשיו חזק, וזה מגניב, וזה פה, ואז כאילו אמרו לי, תקשיב, יש מתופף קטלני, אבידני. הוא באמת קטלני. באמת קטלני, ואז הגעתי אליו, אני אומר לו, אבי, אני עושה שיר לדודו אהרון, הוא אומר לי, איזה דודו אהרון בראש שלך? אמרתי לו, תקשיב, אתה לא מבין, אבי, אני אומר לך, אתה תנגן, וזה אתה תראה. וזה השיר הראשון, הכנסתי אותו, אף אחד כאילו, לא הכירו אותו בדבר הזה. ודודו אהרון באמת הגיע אליי, בא, שומע את השיר, אומר לי, וואו, שמע, איזה עיבוד יפה, עשיתי את העיבוד מוזיקת עולם, איך שאני חושב, אין לי שום רפרנס למזרחי, ואני גם לא מכיר מה הולך שם. פתאום זה עבד, ואחרי יומיים, כאילו, השיר יוצא, אני נוסע לאוטובוס, פתאום אני שומע איזה ילדה, שמה את השיר. די. אמרתי, וואו, אני לא מאמין, כאילו, איזה מטורף. אתה יודע מה הדבר שעולה לי בראש? סייעתא דשמיא. בטח. ממש, כאילו, מכל כיוון. וזה רק ממשיך ככה, כאילו, באמת, זה משהו כאילו, באמת זה הכל קורה, גם ההמשך של הדברים שאני אגיד לך, זה הכל קורה רק מקטע של אמונה, ודברים, אני גם שומר שבת והכל, וכמה שזה פשוט. מרגיש לי כאילו אתה לא דוחף, אז השם עוזר לך, נכון? או שאני טועה? אני פעם, נגיד, הייתי כאילו בספקות, אני נגיד הייתי רוצה משהו, נגיד סתם, עשיתי למשל עם אומנים בינלאומיים, כן? אז שואלים אותי, כל פעם הייתי אומר, נגיד למישהו, תשמע, אני החלום שלי זה להגיע לבינלאומי, אני רוצה להגיע לבינלאומי, אני זה... אז סבבה, אבל אף פעם נגיד לא, הייתי אומר, תשמע, אני אתפלל שאני אגיע לשם. כי זה כאילו, אתה אפילו שהייתי הולך לבית כנסת וזה, אבל כאילו, אתה יודע, אתה כבר לוקח את זה כאיזה... זה נשמע לך מופרך, או שכאילו לא לבזבז בקשות על דברים כאלה? לא לבזבז בקשות, כאילו זה, לא יודע, זה לא כזה. לא יקרה, כאילו. לא יקרה. תפילת שווא. משהו כזה. ואחר כך כאילו אמרתי, טוב, מה אני אעשה? אמרתי כאילו, בוא, אני אנסה להתפלל, מה יכול לקרות? תשמע, ביקשתי את זה, ופתאום... עכשיו תקשיב, זה דברים, זה אנשים כאילו בין הגדולים בעולם, אתה יודע, אתה לא יכול להגיע אליהם. זה הם מגיעים אליך. ופתאום אתה רואה איך פתאום, טק, זה מתקשר. מדהים, אין לי מילים. וזה מתקשר... יפרח בימיו צדיק. זה מטורף, כאילו, דברים שאני אומר לעצמי, וואו, כאילו, איך זה קורה? ואז גם אני רואה שכאילו יש את הקטע שזה גם זורם וקורה, ואז פתאום זה שומע, וזה שומע, וזה שומע, וזה שומע. ואז הבנתי כאילו גם מה תכלס אני עושה, כי אני יודע, אני כאילו המטרה שלי בסופו של דבר, זה אני מביא את היהדות לעולם. זה הקטע, והעולם כאילו, הוא מתלהב מזה, מבחינתו זה כאילו, כשאני רואה פתאום, שנגיד אתה רואה איזה 20,000 איש שפתאום SIN, שמים את זה שם וזה, אני אומר, וואו, כאילו מדהים. זה מטורף. מדהים, אין לי מילים. באמת, זה סיפור שהרבה זמן לא שמעתי. אני חשבתי שקובי עוז הוא גולת הכותרת בסביבות, אבל ככה... הוא גם. לא, ברור, אבל כזה מהירות וכזה... ציפור קטנה לחשה לי שאתה אחד מהאומנים הכי מושמעים בארץ, בספוטיפיי או משהו כזה. כן, ספוטיפיי זה פלטפורמה שהיא בעצם, היא כבר קצת מחליפה את היוטיוב בחול. בחול נגיד כבר פחות מתייחסים ליוטיוב, ויותר לספוטיפיי. יש את האפל מיוזיק או את ה... בדיוק. אז הקטע של הספוטיפיי זה גם בגלל שעשיתי המון מה אתה שומע, בספוטיפיי או באפל? אני ביוטיוב. ביוטיוב? אני ישראלי.
ישראלים זה יוטיוב. תמיד אתה נכנס, אתה בודק את הצפיות ביוטיוב. בחו"ל הם רק בספוטיפיי. אני אומר לו, תשמע, אבל מה עם היוטיוב? לא, היוטיוב לא מעניין, רק ספוטיפיי. אני ישראלי, אני אוהב להיכנס ליוטיוב, יש לי גם ספוטיפיי, יש לי הכל, אבל תראה, אני בקטע של המספרים וכל זה פחות מתעסק. כאילו, גם כשאני מוציא שיר ואני רואה שהוא קורא ועובד והכל, אני כבר בשיר הבא. כאילו, הוא יוצא, אני אומר, זה כבר עבר, כאילו, זה הקטע. וכל הזמן להביא את הרעיונות החדשים ואת היצירתיות. זה בעצם מה שמביא אותך לעולם. ברגע שנגיד אתה בא ממקום מסוים, תראה, גם בישראל הדבר המדהים שיש מלא תרבויות כאן. יש כאן הכל, כאילו, אתה יודע, אתה הולך, יש לך תימנים, יש לך קורדים, יש לך זה, גם דברים כאלה שעשיתי, שזה מאוד עבד בישראל. נגיד עם המוזיקה הקורדית ודברים שמאוד הצליחו. איזה עדה אתה? מרוקאי? אני מרוקאי, כן. כמו שצריך. אבל בכל פעם ששואלים אותי איזה עדה, אני למשל עשיתי טרק עם ציון גולן, זה היה בגלגלצ, אני תימני. שואלים אותי זה, אני קורדי, אני מחליף. עשית עם ציון גולן? כן, ללא מילה 5, עשיתי אלבום שלם, קראו לו ללא מילה. זה בעצם הפרויקט הראשון שעשיתי. אחרי שהפקתי לכל הזמרים של הים תיכוני, אחרי זה עבר מלא באו אליי וזה. ואז החלטתי, טוב, אני כאילו כל הזמן בנפש שלי, אני אומן. אני כאילו לא רוצה רק לאבד לאנשים. כאילו אפילו שעיבוד זה אומנות והכל, אבל... אתה רוצה ליצור. אני רוצה ליצור, כאילו להביא את זה. ובהתחלה, אנשים כאילו אמרו, מה, למה לך לעבור? תראה איזה יופי, הכל עובד בעיבודים, יש לך אנשים מגיעים, הכל קורה, כאילו, אתה יודע, פרנסה טובה וזה. אבל בלב שלי אמרתי, אני רוצה ליצור, ואז פשוט התחלתי לעשות מוזיקה, אתה יודע, את המוזיקת עולם. התחלתי להביא אליי לבית, הכל. קורדים, תימנים, מרוקאים, אנשים מדהימים, אומנים ממש, כל אחד עם הקטע שלו והתרבות שלו, ופשוט התחלתי להקליט, לא ידעתי מה אני עושה. עד שבסוף התפוצץ השיר הלהיט הקורדי, שזה כאילו ממש... איזה שיר שלך הכי התפרסם? יש בארץ ויש כאילו בעולם. כאילו מה שעובד בעולם לא עובד בארץ, ומה שבארץ לא עובד בעולם. אז איזה בארץ? בארץ יש אחד כאילו שזה היה ללא מילה 5, זה היה ברדיו בגלגלצ וזה, עם ציון גולן, ויש את הצ'ופי קורדי, שזה עם הזורנה, שבעצם הבאתי את הקטע הזה, וזה עד היום מנוגן כבר איזה 3 שנים, כל רחבה, כל מקום וזה. תגיד, שנכנסת, היה לך איזה תיק, שהוא לא כינור, הוא לא גיטרה, הוא לא סופרן, הוא לא זה, מה זה, מה יש בפנים? זהו, אז זה כלי פרסי האמת, כאילו יש לי אהבה לכלים, אני כל הזמן לומד על כלים חדשים וקונה, יש לי גם נבל וזה, כל פעם, זה הקטע, כאילו זה המחלה שלי, כל פעם אני הולך, קונה איזה כלי חדש, מתחיל ללמוד אותו, למרות שתכלס, כאילו אתה יודע, אם אתה יודע את התיאוריה המוזיקלית, אז הכל אותו דבר, רק הטכניקה קצת משתנה וזה, אבל אתה יודע, להביא צלילים חדשים, גוונים חדשים, אז הנה, זה הכלי הזה. וואו. שכולה זה בעצם... עבודת יד נראה. כן, זה כולה עבודת יד, הביאו אותו מטהרן, וכל הקטע שלו שבעצם, שהוא לגמרי מפיק את כל הצליל שלו והכל מדברים מהטבע. אז בוא תיתן לנו כמה צלילים. יאללה, ביחד, בכיף. איזה יופי. תן לנו כזה איזה... איזה יופי. שומעים שזה כלי לא תעשייתי, שיש לו איזה משהו
לגמרי, כן. מקסים. כמה זמן לקח לך ללמוד על זה? או שאתה עם גיטרה, אז אתה כבר... כן, הייתי עם גיטרה לפני, אז זה כאילו דומה, אבל כל העצבוע וכל הרבעים וכל הדבר הזה זה שונה. אתה אוהב רבעים? כן, אתה יודע... אתה יודע שאני לא מצליח לשיר ברבעים. כמה שאני מנסה. אשכנזי לא יכול. אי אפשר, לא קיבלנו את זה. בסדר, בקלידים אתה יכול, אבל... אני גם לא, אין לי את החוכמה הזאת לעשות רבעים. נולדנו מזה, מה לעשות? האמת שאני, המבחן שלי, אני לפעמים כאילו שאני עושה את הדברים האלה עם רבעים, נגיד לארץ זה עובד ממש. אבל לחול, אז אני ממש כאילו משתדל להביא את זה ממש עדין, וגם עם זה, אז זה ממש בקטנה, וכל הזמן יש לי חבר, גם שהוא בדיוק יש לו שמיעה כאילו מאוד, אתה יודע, כאילו אשכנזי, והוא תמיד אומר לי, לא אחי, זה מוגזם, זה כבר אובר, אז תמיד אני משמיע לו. כי הוא לא יודע לעשות, תגיד לו. לא, כי הוא פשוט, יש לו את האוזן, ואני אומר לו, כי אני רוצה שזה יהיה בכל העולם, תמיד אני אומר. אז לפעמים אני מאזן את זה כזה, אתה יודע. מה הלהיט האחרון שעשית? מה הדבר האחרון? ראיתי שהקלטת עם ברסלבים. כן, ראיתי שהקלטת, היה לך כתבה לקחת בתוך מתנס בסדרות. זה מדהים איך מאוד מזכיר לי את עידן רייכל, אתה יודע? זה כאילו מקביל אליו. הוא התחיל אצלו בבית אצל ההורים בכפר סבא, עם פסנתר. לגמרי, גם אני ממש מעריץ את עידן רייכל, למשל האלבומים הראשונים שלו והכל זה דברים ששמעתי, אמרתי וואו. ובנוסף לזה הייתי רואה את יאני למשל, ביוטיוב. הייתי אומר וואי, אני רוצה להיות יאני. אני רוצה להיות יאני. ככה הייתי רואה את זה, ובסוף באמת עשיתי זה גם שאני מופיע היום, אז אני בא עם מקלידים, וזה כמו בחסידי, אני ממש מגביל את זה. פשוט בחסידי יש יותר הרמוניות. מאוד. כל בעצם הסביבה שלי, בוא נגיד בנגנים ובאנשים, זה היה מהתחום החסידי. בגלל זה גם אני מכיר אותך, למשל. בחתונות כל הזמן שנים, היו אומרים לי, תשמע, תקשיב, יש את אמירן דביר, כולם כאילו היו מעריצים אותך, עדיין מעריצים אותך מהסביבה שלי והבני דודים שלי והכל. כיף לשמוע. כן, ואז אני אומר לך, אתה לא יודע, כן? אבל כשהייתי קטן, אז הייתי בא להופעות שלך, ואז הייתי שומע את זה, הייתי אומר, בוא'נה, איך הוא שולט על ההרכב, ואיזה הרמוניות. עד היום אני כאילו ממש אוהב את ההרמוניות שלך. אני שומע איך שאתה עושה דברים פשוטים ואתה מארמן את זה, אני אומר, וואו, זה כאילו, זה גאונות, כי אתה עושה את זה לא מוגזם, וזה עדיין יפה, כאילו, וזה משהו שאני, בתור מוזיקאי, אני ממש... שימחת אותי מאוד עכשיו. ממש, אני באמת כאילו מתלהב מזה. תודה, תודה רבה. וגם בפייסבוק אני עוקב אחריך, אבל... באמת? טוב, נתחיל... בטח, מה? תגיד לי, מה התוכנית, יש לך איזה תוכנית לעתיד הקרוב, אתה מוציא משהו? בטח, כל הזמן אני בעשייה. האמת בקורונה, איך זה תפס? בקורונה זה היה דווקא מעולה, כי אני אוהב ליצור, אז לא משנה, אני נכנס לבית, ואני כאילו, הסדר יום שלי זה אני קם בבוקר, ונכנס לאולפן, אני מכור ליצירה. כאילו, אני מוכן לוותר על הכל, פשוט רק נגיד כדי להביא עוד איזה שיר, עוד איזה קטע, עוד זה, כאילו זה, אם נגיד אני לא יוצר כל יום, אני מתבאס. אז יש לך הרבה דברים במגירה, כאילו? יש לך מלא קטעים שאתה... מלא, כל יום אני נגיד, אני כל יום מצפה לעשות שיר, כאילו לעשות קטע חדש, ואז אתה יודע, ואז לפעמים יש לך תקופות, אין מה לעשות, שאתה פוגע יותר, שאתה פוגע פחות, כי בשוק הבינלאומי... כל מה שאתה עושה, אתה מוציא אותו, או שיש לך בצד... יש דברים שאני משאיר, אבל לרוב כאילו, השאיפה זה... אני כאילו פשוט אוהב לעשות את הכל מהרגע לרגע. נגיד, מלא פעמים אומרים לי, תשמע, תעשה תוכנית שנתית, אתה מוציא את השיר הזה, את השיר הזה, אבל אני לא יכול, אני אתן לך דוגמה, אני יכול עכשיו ללכת למקום, לשמוע פתאום איזה ליין, וואי, זה קטלני, עכשיו אני אחבר את זה עם זה, אני אחבר את זה עם זה, אביא פה איזה ילד, מגיע לבית, טק עושה את זה. ואז שאני שולח את זה ללייבלים בחול, ופתאום הם אוהבים, וואי, אני שמח. אני אומר, וואי, פגעתי. איך הגעתי אליהם? זה מדהים. אחרי עשיתי שיתוף פעולה עם ארבין ון ביורן, זה אחד הדיג'ים הכי גדולים בעולם. זה היה הראשון, ולא הייתי קשור בכלל לעולם של ה-EDM. אני באתי מעולם אקוסטי לגמרי ומוזיקה, ואמרו לי, ארבין, כאילו, באמת לא ידעתי מי זה. ידעתי מי זה יאני ואמירן דביר. לא ידעתי מי זה... אתה יודע, לא ידעתי מי זה באמת. אז... הולנדי אמרנו, נכון? כן, ואז פתאום התחלתי לראות את הכוח של ההוא כזה שכתבתי, והקלטתי את תושבי שדרות המדהימים, כן? שזה בכלל היה סיפור מטורף, איך ש... זה נגיד, אצלנו יש בשדרות אהבת חינם. כל הדברים, הרבה דברים שאני מתבסס עליהם ביצירה שלי ומצליח להביא אותם, זה דברים שאתה לא יכול להביא בכסף, למשל. נגיד בחול, גם אם עכשיו תביא 400 איש ותגיד להם לשיר, לא יודע אם זה יעבוד לך. אבל ש400 איש רוצים לעזור לך, זה אנרגיה אחרת. או שלמשל עשיתי עם הנחמנים. וזה משהו שאני מאמין בו, שזה מנצח כל דבר, כי אתה בעצם מביא אנרגיה אמיתית, ואנשים טובים שרוצים לעזור לך ורוצים, וזה באמת עובר, זה גם קורה, הדברים האלו ממש קורים.
ואז לחשוב יצירתי, אתה יודע. מהמם. זה כאילו עובר לך בהיסח הדעת כזה? כאילו כתוב שהמשיח יבוא, הוא יבוא בהיסח הדעת, בלי הכנות, פתאום הוא יבוא. ככה זה נראה לי שיוצא לך שיר. אתה לא מאמין עכשיו, תקשיב. יש איזה A&R מסוני, קוראים לו אילן, הוא יהודי, הוא גר בצרפת, כן? והוא, בדיוק לפני שבועיים, הוא אומר לי, תקשיב, תעשה לי את השיר משיח. אמרתי לו, מה משיח? מה אתה גנוב? הוא אומר לי, כן, כן, תקשיב, משיח. זה יכול להיות להיט מטורף. כן, אז עשיתי אותו, הבאתי מקהלת ילדים וזה, ועכשיו תקשיב, הבן אדם, כאילו, הוא לא יודע עברית, הוא שומע את זה, הוא לא זה, אבל הוא אמר לי, תקשיב, משיח, זה היה להיט מטורף. נכון. תעשה משיח, אנחנו נביא את המשיח. עכשיו הוא באמת יש לו כוח לשים את זה בכל מקום, אז אתה יודע, זה מטורף. אתה מקבל המון תמלוגים על הדברים האלה? כי זה הרבה מאוד תמלוגים, כן? איזה כיף. אבל... ככה צנוע, משהו. לא, מה שהכי חשוב לי זה האומנות, באמת. כאילו, הקטע שגם אני יוצר, גם, אתה יודע, אתה צריך להביא את זה ממקום של, אתה לא יודע מה יהיה. מקום אמיתי. מקום אמיתי ואתה לא יודע מה יהיה, אתה צריך לבוא מקורי. זה כל הקטע. לפעמים זה עובד, לפעמים לא. אבל כשזה עובד, אתה אומר, וואלה, הבאתי אותה. ואז זה מביא לך עוד חודש של שמחה. ואם פתאום לא הולך, אז אתה מתחיל להיות בבאסה. כן, זה עושה לך דאון עם משהו. בטח, מה, זה... ככה זה... לפעמים יש תקופות, הכל הולך לך כמו שאתה רוצה, ופתאום יש תקופות, נגיד, שאתה לא פוגע יותר מדי, אז אתה... אז כמה שנים אתה כבר יוצר? מגיל, בוא נגיד מגיל איזה 22 התחלתי בארץ, ובחול אני סך הכל שנתיים. נפתח לי הדלת בחול לפני שנתיים, בדיוק. אתה גם נסעת להופיע שם? כן, בטח, הזמינו אותי באביזה. די. ואני עדיין שומר שבת, אני לא מופיע בשבת. אני מבחינתי שבת, טק, אני מכבה את הטלפון, אני הולך לבית כנסת עם אבא שלי, עם המשפחה, אתה יודע, הם יודעים את זה גם בחול. הם רושמים לי שבת שלום, חלק מבינים, חלק לא, אבל מבחינתי זה כאילו הזמן שאני עם המשפחה, זה הזמן שאני מתפקס, וזה בחיים אני לא אוותר על זה. מעלה ואומרים לי, תשמע, אבל המסיבה יום שישי בישראל זה היום הכי חזק. בגלל זה גם אני לא כל כך מופיע הרבה במסיבות כאן, כי זה יום שישי, כל הזמן יום שישי. אני נגיד לא, זה למשל הופעתי בפורום, היה שם הופעה ממש טובה, יום חמישי. פורום בבאר שבע? כן, זה המקום הכי גדול בארץ, כאילו, של הופעות. ואז בסוף ההופעה אומר לי, יופי, מחר תבוא גם, ב-2 בלילה. אמרתי לו, לא, אחי, שישי אני לא, הוא אומר לי, אז יהיה לך בעייתי. אני אומר לו, אני מעדיף בא איתך ולא בא עם אלוהים. תשמע, אתה מפיץ הרבה אור, באמת צדיק, אתה מעריף. האמת שאני פשוט, אני לא רואה כאילו מה אני עושה, פשוט אני עושה את זה בקטע של אמת, כאילו, ככה אני מרגיש, ואז... זה לדעתי הצלחה שלך. ברוך השם. מה אני אגיד לך, אני ספיצ'לס, אני לא שמעתי הרבה זמן דבר כזה. כן, זה גם בחול הם אומרים לי כל הזמן שזה הזיות, הדברים שקורים, כי זה, אתה יודע, זה אנשים מאוד גדולים, ופתאום הוא פונה לך באינסטגרם, אתה יודע, זה לא כל הזמן, ולפעמים גם אני חושב, אז אני אומר, נגיד סתם, שנה לפני אני אומר, וואו, הלוואי שהייתי עושה שיר עם הפרוג'קט. פתאום שנה אחרי בום, עשיתי איתו שיר, כאילו, זה מטורף, כאילו, אתה אומר, תראה, איך זה יקרה, זה בן אדם ואנשים מאוד גדולים, וגם, שוב, הם לא צריכים יותר מדי, יש להם הכל, אבל כשאתה מביא משהו מיוחד ומקורי, מחוץ לקופסה נגיד, מדהים. אז, אתה יודע, המוזיקה מנצחת, זה מה שאני מאמין. עשית שיתופי פעולה עם אומנים חסידיים? כן, גד אלבז עשיתי באלבום שלי ללא מילה 2, אז היה קונספט שעשיתי אותו במערות הכותל, ואמרתי כאן, אני הולך בעצם לחבר את כל כאילו אין לזה מילים, זה יהיה כמו תפילה, אז הבאתי את בן סנוף, את גד אלבז, את יוסף חיים שווקי וליאור אלמליח. בעצם כל אחד, וואו. כן, מביא את הקטע באותו שיר? באותו שיר, כן, וואו. אפשר להקשיב לזה, וצילמנו את זה במערות הכותל. מי התפייט הכי יפה? זה סגנון אחר קצת. כל אחד זה משהו אחר. שווקי הוא סורי, אם אני לא טועה, הוא... כן, אבל הבאתי אותו בקטע של היידיש שם. כאילו, אתה יודע, אז לא בקטע של... ואז נגיד ליאור אלמליח בקטע של האנדלוסי. אנדלוסי. ובן סנוף בקטע של, אתה יודע, יותר מודרני כזה, דתי-לאומי, וגד אלבז הוא, אתה יודע, הוא יצירתי, אז הוא יכול הכל, בדיוק. כן, הוא מדהים. אז מה, אז אולי נעשה משהו ביחד? זה ברור. האמת שעכשיו אני מחפש לעשות משהו ביידיש. ביידיש? כן, זה יכול. אני עוד לא יודע, אתה יודע, זה... היידיש שמאמה. יכול להיות. אני צריך לשמוע, אני לא... אם יש לו את הנתונים, להפוך אותו למשהו, אתה יודע. יש לו, אבל זה המון מילים ביידיש. אז אולי רק את הפזמון. בדיוק. אתה כבר הבנת את הראש של ה... שמה זה ממש כאילו לפי הוקים, שזה לא יותר מדי, לא פחות מדי, אבל יידיש זה מדהים, כי... נכון. אף אחד... תראה, לעולם האלקטרוני שאתה מביא משהו, זה לא כמו שאתה מביא, זה נגיד, צריך לדוגמה, אתה מוציא שיר לעולם החסידי, ואתה מביא להם את זה, אז אוקיי, מכירים את זה, לא הבאת פה, כאילו, הבאת שיר יפה, ואז אם הם אוהבים שמה,
שאתה מביא דברים מוזרים, מה שכיף בעולם הזה, שאני מרגיש שיש לי הרבה מה להעשיר אותו. אז נגיד, פתאום אני מביא להם תימני, וואי, הם נגנבים, מה זה תימני, אתה יודע. זה היופי של מוזיקת עולם. בדיוק, שאתה מביא להם פתאום יידיש, שאתה מביא ילדים קטנים שרים נגיד, או שאתה מביא, ויש לנו הכל בישראל. היה איזה טרק ישן, של שיר חסידי ישן של פרחי משהו, שהתפרסם בטירוף. נכון, זה חברים שלי עשו, קוראים לשיר גם. גם, כי ילך. בדיוק. זה היה פצצה של דבר. זה מטורף, ואז אני עשיתי את ה-SNI, שזה גם בדיוק יצא באותו חברת תקליטים, ואותו קטע והכל. גם, זה מה שמדהים, שכאילו הם שומעים את הדבר הזה, והם אומרים, וואי, אני מרגיש שזה מרגש אותי. והם לא מבינים כאילו מה הקטע, אבל זה, מוזיקה היא עוברת, גם אני ממש מאמין בקטע של למשל הקטע של הרב שלמה קרליבך, שהלחנים שלו, אתה אומר, וואו, הלחנים טובים, כאילו, יש לו לחנים שהם מרגשים, יש לו נשמה בלחנים. שאתה שומע את זה, ואז דיברתי עם הבת שלו גם, וזה, והיא שמחה. נשמה? כן, שעושים עם זה משהו, ובאמת הייתה מדהימה והכל, כי אתה חייב אישורים לכל דבר בחו"ל, זה לא כמו כאן. אז מה עשית את SNA שלו? עשיתי את SNA ועשיתי גם את המזמור לדוד. יאללה, בוא נעשה קצת. יאללה, תנגן אתה. בוא ננסה את היידיש שמאמי, נראה אם זה יצליח. בוא ניקח אותו בדו. טיטן, טום טם פם פם. טירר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 רrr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 r
לא, עדיין לא. זה הדבר הבא לדעתי. אז יאללה. קדימה. אני רוצה שתיתן מסר עכשיו לצופים שלנו בבית. מסר מוזיקלי ומסר יהדותי. יהדות זה הכי קל. זה פשוט רק צריך להתפלל. זה פשוט, כן, כאילו לדעתי, אבל כל הזמן נגיד גם שאומנים שואלים אותי, מה, אבל איך הגעת אליו, איך הגעת אליו, איך הגעת אליו? ואז יש הרבה גם כאילו קטע של, אתה יודע, פוזה וזה, אז אתה לא יכול עכשיו להגיד לו, אתה יכול להגיד לו, תשמע, אני טוב, אני זה, אבל זה לא באמת. ואז אני אומר להם, תגיד, אתה מאמין באלוהים? ואז הם בשוק, כאילו מסתכלים על אנשים לא קשורים לזה. הוא אומר לי, כן. אמר לו, אחי, אתה צריך להתפלל וזהו, אתה תראה, זה פשוט... זה המסר הכי חזק שיכול להיות. וזה הכי אמיתי גם, אני אומר לך, תמיד זה פשוט, אני אומר לו, אתה מאמין באלוהים? כאילו, ואז הם מסתכלים עליי, כאילו, מה הוא קשור, אתה יודע, זהו, במסיבות ובדברים ובלגן כל הדברים, אבל אני חושב שפשוט הדרך, כאילו, הדרך שלי להעביר את המוזיקה שלי כמה שיותר רחוק, אז זה דרך העולם הזה כרגע של ה-EDM, וזה מגיע לעולם, וגם אני רואה
שפתאום יהודים, אתה יודע, מכל העולם כותבים לי, פתאום מצרפת מתייג אותי בשיר, ופתאום זה מרגש, אני מרגיש כאילו שזה קורה. ושוב, אני תמיד כאילו בא בקטע של אני יהודי ישראלי, אז בעצם השורה התחתונה של התוכנית מבחינתי, זה צופים יקרים. אתם רוצים משהו, פשוט תתפללו בצורה הכי פשוטה, נכון? ככה אני עושה, אני לא צריך יותר מדי, להתפלל, לבקש. למדתי השבוע שמבקשים משהו, זה לא מספיק שחושבים עליו בלב, אפילו שהקדוש ברוך הוא בוחן כליות. צריך להגיד את זה ממש במילים, מה אתה בדיוק רוצה. לגמרי, ובאמת קורים דברים שהרבה אנשים כאילו לא מאמינים בזה, כי אתה יודע, הם פשוט כל כך בעשייה ובמלחמה ובמאבק הזה, שאתה אומר לו דבר כזה, אז הוא כאילו אומר, מה זה עכשיו הדבר הזה? אבל לפעמים, באמת, זה כאילו, אני נגיד, נפתחו לי דברים שלא האמנתי, נגיד הייתי חולם על איזה אומן, וואי, שמה, איך בא לי לעשות איתו, איך אני רוצה, ודברים כאילו, רק ליצור מוזיקה ולעשות, זה הדבר שהכי כיף, וגם הכי בעצם, אתה יודע, הכל קורה. תודה לכם צופים יקרים, על רקע הצלילים היינו ניפרד מצפריר יפרח, מאחל לך שתפרח, צדיק את אמר יפרח, עוד ועוד אמן, ועוד, תודה שהזמנתם שנשמע אותי. עליך, תודה שבאת, תודה לכם צופים יקרים, נתראה בתוכנית הבאה של בסלון של אמירן.